נעשות בשאלה, השבת נקראת שבת שירה, שירה, אני מחר בשיעור בבוקר, אני בקידוש, אדבר על זה, זאת אומרת, לא רוצה להקדים, מחר נדבר על זה, למה שירה ולמה היא נקראת שירה, אבל נדבר היום על משהו שהוא אחרי שירת הים. אחרי שירת הים כתוב, ותיקח מרים הנביאה אחות אהרון, ותטוף בידה, ותצאנה, אומרים למה אחות אהרון, אחות משה גם כן, משה אחיה, למה אחות אהרון, אומרים שהיא הייתה נביאה כשמשה עוד לא נולד. כשמשה לא נולד היה רק אהרון, והיא התנבאה ואמרה לאבא שלה, מה אתה עושה? אתה גוזר גזרה, שגם אנשים לא יהיו, גם נקבות לא יהיו, אז היא התנבאה הנבואה היחידה, ולכן היא נביאה אז בתקופת אהרון. כשמשה נולד כבר לא הייתה נביאה, היא נביאה פעם אחת. אז היום השירו לשם כגאוגה וכו' וכו', ואז כתוב, ויסע משה את ישראל מים סוף, והם מגיעים למקום שנקרא מרה, הלכו שלושה ימים ולא מצאו מים, שלושה ימים, זאת אומרת, אם בכף א' בניסן היה קריאת ים סוף, כף א', כף ב', כף ב', כף ד', הם הגיעו, לא היה מים במרה. אם לא היה מים במרה, ברוך תהיה. במרה מים היו מרים, כן? הלכו שלושתם בלי מים, ועד שם אומר לו, מה אתה צועק אליי? ויורה שם עץ, והשליך אל המים, והם תיקו המים, לקח עץ והשליך אל המים, והמים הומתקו והכל בסדר. אומרים שזה היה עץ מר, כך כתוב. אבל אגב, הקטע הזה, עד ויחנו שם על המים, וההמשך הוא כן נשם ורופאיך, כל הקטע הזה, בשביעי של פסח שעושים את קריאת את שירת הים מתחילים פרשת בשלח שזה כל זה קשור לשביעי של פסח עד סוף שמרים לקחה ותה עליהם מרים שירו להשם וסוס ואכלו רבה בים עד שם זה ברור לי למה אומרים את זה בשביעי של פסח זה קריאת ים סוף מה הקטע ויסע משה את ישראל איך זה קשור לשביעי של פסח כל העדות כל המנהגים מצרפים את הקטע הזה לשבת פרשת שביעי של פסח למה? זה לא קשור לקריאת... הקטע של מרה? כן, זה לא קשור. קריאת ים סוף נגמרה כבר, כתוב סוס ורומו רבה בים, מרים סיימה והם שרו להשם, נגמר. עכשיו, ויסע משה את ישראל, הגיעו למרה זה סיפור אחר. זה לא קשור לים סוף. אגב, אני רוצה לתת על זה תשובה חלקית, כי על זה יש שיעור שלם, אבל תשובה חלקית אני רוצה לענות, שכתוב פה ויאמר אם שמוע תשמע בקול השם אלוהיך, שם שם לו חוק ומשפט ושם ניסהו, אומרים חז"ל, ואני תכף אדבר על זה, נתן להם ארבע מצוות. שבת, פרה אדומה, כיבוד הורים ודינים, משפטים. תכף נדבר על למה זה, למה כל דבר ודבר. אבל בגלל שהוא נתן להם חלק מהמצוות, מתן תורה התחיל כבר פה. איפה פה? במרה התחיל מתן תורה. מים, עוד 40 יום יהיה מתן תורה מושלם, זה נכון. אבל כאן לחבר לקריאת ים סוף, דרך היציאת מצרים הייתה בגלל מתן תורה. לכן קריאת ים סוף והתחלת מתן תורה מצורפים יחד. אז בשביעי של פסח אתה קורא את קריאת ים סוף ואומר, לא גמרתי כאן, אני קורא גם סיפור מרה, והיה אם שמעו תשמע כי זה תחילת מתן תורה. לכן מתן תורה נצמד לקריאת ים סוף, לא מחלקים את זה. אגב, הבלדי, הקבוצה של התימנים, שהם נקראים בלדי, הם כל... בכל שירת הים שהם קוראים כל השנה, הם מצרפים את הקטע הזה. לא רק בשירת הים, לא בשביעי של פסח. או בשבת שירה, שבת, אנחנו נקרא את הקטע הזה. לא יודע איך זה אשכנזים. לא קוראים. אצל התימנים, פעם אחת בשנה, פעמיים בשנה, פעם אחת בשביעי של פסח, קוראים בזמירות, אחרי שירת הים, את הקטע הזה, ותקיים מרים הנביאה ואת פרשת מרה, וגם בפרשת בשלח, השבת, אנחנו נקרא את הקטע הזה. זה מנהג אחד. מנהג שני, לפי הבלדי כל השנה בקריאת ים סוף, בשירת הים, קוראים את הקטע הזה. למה? כי זה עדות שהתורה צמודה ליציאת מצרים. בלי יציאת מצרים אין תורה. אז מצמידים את הקטע שעוסק במתן תורה, התחלת מתן תורה, וזה אותו נוסח. והיה אם שמוע תשמע בקול השם אלוהיך ואשר בעיניו תעשה. והאזנת למצוותיו ושמרת כל חוקיו, כל המחלה, זה מתן תורה. אבל התחלה ארבע מצוות ניתנו פה. לחבר את זה לקריאת ים סוף ליציאת מצרים. יש ספר שנקרא ספר הלשם של הרב שלמה אלישיב. סבא של הרב אליהו שם. נכון, הוא נפטר ב-1926. כתב עם הבן איש חי. כן, תמיד אם יש איזה ספר תשאלו אותו, הוא יודע הכל. אם זה לא כתוב לי, אני לא יודע. הוא יודע הכל. עכשיו, כתוב כאן, יש 42 מסעות בפרשת מסעי. 42 מסעות. המסעות התחילו לפני קריאת ים סוף, כן? ומים סוף נוסעים למרה, זה אחד מהמסעות. עכשיו כתוב, כל מסע ומסע שעם ישראל היו, הם חנו שם בהתאם לצורך. איזה צורך? על פי הזוהר, עוד פעם לא מבינים זה הרבה. בכל מקום צריך לעשות תיקונים של ניצוצות של טומאה שהיו שם ולהוציא אותם מתוך זה. אוקיי, אז יש מקום שחנו 19 שנה בקדש ברנע, היה שם המון המון לתקן, 19 שנה. היו מקומות שהיו שם רק יום אחד. היה תיקון קל והמשיכו. זאת אומרת, המסעות של עם ישראל זה לא סתם המסעות, זה דור דעה, דור שכולם היו גדולי עולם, לא היה כדוגמתם.
כשהם עוברים במקום מסוים, מספיק שהם שוהים שם, עושים חנייה, המקום מתוקן. כמובן שהם יושבים ועוסקים בתורה, מעסקו בתורה כל הזמן. זה שיש לנו, אבותיכם ניסו אותי 10 פעמים ונסו אותי, ומשה רבנו כועס עם קשה עולם, כל נכון, על זה יש הסברים. ואותם אלה שהתמרדו בכל 40 שנה, הולכים מהעולם, לא נשארים. המתלוננים והמתעוננים וכל הוועדתו והמרגלים, נשארו רק אלה שהם באמת יראי השם. ולכן זה דור דעה, והם סבלו בגלל הדור, לכן כולם מתו במדבר 40 שנה. אבל יש המון סיפורים מה היה עם דור המדבר, שראו אותם ואיך הם נראים בכלל זה. אז זה העניין, אז כל המסעות, כל מסע, הזמן שנשארו שם זה היה בהתאם לצורך להישאר שם. טוב, אני עוד לא תחלת שיעור, אני מתאם בפרומו, אבל אני צריך לדעת שם, בא. דרך כלל אלה שמרדו, תמיד היו הערב רב. דתן באווירים לא היו ערב רב. כל מקום כתוב העם, נכון, נכון, כן, עמך, אשר ישכן עמך, כן, בדיוק, כן. כן, ועל זה מדבר הכוזרי המון המון, מה זה הערב רב הזה, אוקיי. עכשיו כך, יש ספר שנקרא תורת אמת, הוא כותב, מתוך מהים, מאיפה עליו לשתות, 3 ימים, הרי הם יצאו מים סוף, אחרי 3 ימים פתאום אלה מים, מאיפה עליהם מים 3 ימים, אז אומרים שבתוך ים סוף נבקעו תהומות של מים מתוקים, והם מילאו ג'ריקנים של מים מתוקים מתוך הים עצמו שהוא מלוע, אבל למטה, מתוך התהומות יצאו מים מתוקים והם שתו. אוקיי, זה נגמר להם 3 ימים, בכל זאת, 600 אלף איש, גברים לבד מיטף, נשים וילדים וזקנים ועגלות וסוסים, לא פשוט, נגמר המים, ועד ביקשו מים מהשם, והשם אמר לו, אני משליך עץ אל המים, והם תקעו המים. שם שם לו חוק ומשפט, במראה, ככתוב, מה? שם שם לו חוק ומשפט ושם ניסהו, רשי אומר, במראה, רשי אומר, בשם התלמוד, במראה ניתן להם מקצת מצוות, שבת פרה אדומה דינים, בסוגריים גם כיבוד אביים, זה נראה אחר כך בהמשך. ככה, הקדוש ברוך הוא מספק להם 40 שנה במדבר בגדים ומים והגנה ועננים. הוא צריך להמתיק מים? תן להם, תוציא אחד הסלעים של המים וישתו. מה הבעיה לך? אתה בורא עולם. אתה צריך לעשות משחק של לזרוק עץ, ויש אומרים שהעץ, אתה נראה איזה עץ הוא היה, הרדוף הנחלים. הרדוף הנחלים, עיינתי מה זה, זה צמח שהוא רעיל מאוד. הוא רעיל מאוד, יכול להיות שהוא גמר, כי אחד לא אוכל אותו, הוא רעיל, אפשר למות. אז אפשר לדעת, כנראה שהוא גמר. יש שם שהוא היה זית, יש שם שהוא היה תמר, העץ, לא הפרי. והם מרים מאוד, ואתה משליך דבר מר לתוך דבר מר, לתוך מים מרים, וזה הופך להיות מתוק. מינוס, זה פלוס, זה מתמטיקה. אבל אצל ברור העולם, כשאני רוצה להמתיק קפה, אני לוקח סוכר בדרך כלל. גם סוכרזית זה ממתיק, אבל זה ממתיק לא נעים. אבל אפשר להמתיק רק במתוק, אבל להמתיק מר במר, דבר שהוא לא הגיוני. השם אמר לו, תעשה, כתוב, היורהו השם עץ. לא כתוב, היראהו. משה רבנו לא היה עיוור, הוא היה רואה, כתוב, לא קעתה עינו ולא נסלחו בגיל 120. אם היה עץ, הוא ראה אותו. השם לימד אותו ויורה, משה להורות, לימד אותו איך ממתיקים מר במר. דבר שהוא לא אנושי, הוא לא הגיוני. אבל אני, בורא עולם, אומר לך איך ממתיקים מר במר, תכף איך ממתיקים. לא שמחר תעשו את זה, אתם לא תצליחו. אתם תצליחו לעשות דברים אחרים שדומים לזה, אבל להמתיק מר במר אי אפשר. בורא אומר, תשליך משהו מל לתוך מים מרים, הכל יהיה בסדר. ויוראו לימד אותו, לא כתוב ויראו. אגב, הניסוח בתורה, מי שישים לב, אם אתה קורא נכון תורה, אתה גם מבין פירושים הרבה יותר טוב. פעם אדמתי לכם, כתוב, העשו, יעקב אבינו אומר לבנה, את אשר יקרא אתכם באחרית הימים. מי שלא שם לב, אומר, יקרא מה שיקרא לכם. אבל כתוב שם באלף, מלשון לקרוא, להגיד שם, לא יקרה מלשון מקרה. אם זה מלשון מקרה, אני מספר להם את ההיסטוריה שתהיה. אבל לא כתוב יקרה, כתוב יקרא. אז כתוב שהוא אמר להם מה הם, מה המהות שלהם. אז הוא קרא להם שמות. ראובן, אתה פחס כמים, יהודה, אתה יודוך אחיך. זבולון לחוף ימים משכון, אתה, זה המהות שלך. הוא לא אמר להם מה יהיה בעתיד, אמר להם מי אתה בכלל, אז זה יקרא. אז גם כאן, אם כתוב ויוראו השם, לא כתוב ויוראו, אין טעות, א' לא חסרה, ויוראו, לימד אותו איך מתיקים מר במר. חלק מהלימוד מתחיל מיד, ויאמר אם שמוע תשמע בקול השם אלוהיך, אם תשמע בקול השם ותעשה מצוותיו וחוקותיו, אני יכול להפוך שמים ידליקו נרות ולא שמן. כמו ביתו של רבי עקיבא, שאמרה, אבא נגמר השמן, דיבוכה, מה את בוכה? מי שאמר לשמן וידלוק, יאמר למים וידלוק. שם המים ודלק מערב שבת לערב שבת. זאת אומרת, אם בורא עולם רוצה, כי אתה שומע בקולו, כתוב רבי חנינא בן דוסא היה בנו של בורא עולם, הוא יכל להפוך עולמות רבי חנינא. כל העולם נברא בשביל רבי חנינא, זה מושג שצריך להבין אותו, זה לא כמו שאומרים אותו. אבל אם אדם עושה מה שהשם מבקש, השם הופך עולמות, הוא ממתיק מר במר. הוא עושה שהמים ידלוק כמו השמן. אין שום בעיה, זה אם שמוע תשמע בקול השם, אז ככה, מרא והנושא הזה בחיבור אחד, שלם. תבין מה זה תורה שאתה תקבל עוד 40 יום, התורה, אם אתה צמוד לתורה, אתה הופך עולמות. אתה הופך להיות מעין, להבדיל להבדיל, אבל לכאורה מעין בורא עולם קטן. משה רבנו כתוב, איש אלוהים. הוא היה איש ממותנה ומטה, ואלוהים, זאת אומרת, הוא היה כן
וייתם כאלוהים יודעי טוב ורע, כך אומר הנחש, בזהירות לפתות האדם וחווה. אז זה העניין. אז יש גמרא שאומרת מהו העץ, רבי יהושע אומר של ערבה היה, רבי נתן הרדופני היה, מר היה, רבי נתן מודעי אומר של זית היה. רבן שמעון גמליאל אומר, בואו ראה כמה מופלאים, זה נמצא הקטע הזה במדרש תנחום הפרשת בשלח. בואו ראה כמה מופלאים דרכיו של הקדוש ברוך הוא יותר מדרכי בשר ודם. בשר ודם במתוק מרפא את המר, אבל הקדוש ברוך הוא במר מרפא את המר. הכיצד? נותן דבר המחבל בדוח דבר המחבל, מר במר, דבר מזיק טוב. אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, לא כך הוא אומנותי, אלא במה שאני מכה בו, מכה בו אני מרפא, תכף נראה את זה. הואיל ואלו המים המרים, אני מרפאן בדבר מר. אגב, אני חושב שגם במדע יש את זה, יש ריפוי על ידי חיידקים. כן, חיסון של נחשים. כן, יש דבר כזה, המדע למד את זה, אבל המקור זה היה בפרשת מרא. כל הבדיקות שנותנים לאנשים זה אותו דבר, שפעת וכל זה, אתה מכניסים רע לגוף. כן, אז כל זה כבר היה לפני 3,000 שנה, המצאה הייתה כבר אז, זה לא היום. אבל היום מעין זה עושים, כן, אבל זה העניין. זה עדיין לא מה שבורא העולם יכול לעשות. ברור עושה הרבה דברים הרבה יותר עמוקים, אבל המקור נמצא כאן במרא. לא סתם מצמידים את פרשת מרא לקריאת ים סוף, כי להבין מה זה תורה צריך פרשת מרא, להבין מה זה, שם שם לו חוק ומשפט. כתוב, היה עוד מקרה בתנ״ך, אלישע הנביא גם כן תיקן מר במר, כתוב בספר מלכים, אומרים תושבי העיר לאלישע, המים רעים והארץ משקלת, מים לא טובים, מים מרים, והארץ אנשים מתים, כי המים האלה לא רק שרעים, שותים מהם ומתים, כן? אז הוא אומר להם, אין בעיה, אמר להם, קחו לי צרוכית חדשה ושימו שם מלח, לא סוכר, של סוגת, מלח. כן? כה אמר השם, ריפאתי למים האלה, לא יהיה משם עוד מוות ומשקלת, וירפו המים עד היום הזה, כדבר אלישע אשר דיבר. זאת אומרת, מרפאים מר במר. למה? כי השם דיבר. כי השם דיבר. כשהשם מדבר, אנחנו אומרים בקידוש בבוקר, אם תשאים משבת רגליך, עשות חפתיה ביום קודשי, אם תעשה מה שאני אומר, אז תתענג אל השם וירכבתי לך על במותו, אתה לא תהיה אורח לא קרו, אתה תהיה בעל הבית, תענג אל השם וירכבתי לך על במותו ארץ, ואחרי תהיה נחלת יעקב אביך, אתה תקבל את הכל כי אתה בעל הבית. למה? כי אני דיברתי, כפי השם דיבר. כשאני מבטיח, אתה תעשה מה שאני אומר, אם תשאים משבת רגליך, אם תשמור את כללי השבת, אתה תהיה מלך, אם לא, אתה תהיה אורח. ואורח לא רצוי, לא מוזמן, ואורח לא מוזמן יושב איתך בצד, וזורקים אותו גם. אז זה העניין כפי השם דיבר. כאשר כמו שהשם דיבר. אז ראינו עוד פעם לרפא את המר במר. גם כאן כתוב, כי אני השם רופאיך, בסוף פרשת מרא. תשמעו, כל המחלה ששמתי במצרים לא אשים עליך, איזה מחלה? המחלה של מצרים הייתה לא מחלה שפעת וזה, אלא מחלה להבין שבידי פרעו זה כל הכוחות, זאת המחלה שלהם. פרעו הוא אלוהים. את המחלה הזאת שאין מלבדו ואין למעלה מפרעו, אני מרפא אותך מזה. מכיוון שאתה פנית שאני התעללתי, אמרנו מה זה התעללתי? אני ראשון, הוכחתי לפרעו שאני עילת העילות וסיבת הסיבות לא הוא. הוא אומר לי יורי ואני עשיתיני, אבל אני הוכחתי לו את זה שהתעללתי במצרים, הראיתי לו שאני עילת העילות, אני הראשון ולא הוא. ולכן מפה תלמד, אתה רוצה להיות, להבין מה זה לרפא מר במר, לרפא דבר מחבל בדבר מחבל, תעשה מה שאני אומר, ואז יהיה ריפוי. אלישע מרפא את המים. יש עוד מקרה שכתוב בספר זכריה שבעתיד לבוא, כן, זה הפטרה של סוכות, ביאת המשיח. ימים באים נאום השם, יצאו מים חיים מירוש, שם זה לרפא מר במתוק. למה? אחרי שתהיה כבר ביאת משיח. וחזרה בתשובה לא צריך לרפא מר במר. מרפאים מתוק במר, מר במתוק. שם כתוב שיצאו מים חיים מירושלים, כן? יצאו ויעברו, יבקע הר הזיתים בשניים, כן? והמים יעברו דרך הבקע הזה, חציים יישפכו לים האחרון, זה ים התיכון, במים מתוקים. חציים יישפכו אל הים הקדמוני, שזה ים המלח, ברוך הבא, כן? והמים של ים המלח שאין בהם חיים, בכל השפות ים המלח נקרא ים המוות. רק אצל היהודים זה נקרא ים המלח זה נקרא. למה ים המלח? כי הוא לא יהיה מוות. אבל כל הגויים בשבילם זה ים המוות, כך זה נקרא. ואז כתוב שהמים יבואו לשם, המים יבואו לשם, והדגה שם תחיה, והצמחייה תעלה, וזה יהיה ים ככל הימים. מה קרה? בורא עולם מרפא את המוות, על ידי מה? על ידי מים חיים. זה מה שכתוב, בילה המוות לנצח. את המוות לא מחסלים, מוות לא ייגמר, יהיה תמיד מוות, אבל הוא יהיה חסר חשיבות ליד הנצח, ליד בורא עולם. בילה המוות לנצח, ואז מחה השם דמעה מעל כל פנים. למה? זה המתקת מר במר. או אחרי שעושים דבר השם, אז כל דבר מתוק יכול להבריא גם דבר שהוא מאוד מר, כמו מוות. אז זה הרעיון שנמצא כאן וזה... עכשיו ככה, אומרים, הקדוש ברוך הוא אצלו,
בחטא שאנשים עושים, או שבני ישראל עושים, בדבר הזה בורא לא מרפא אותם. כתוב, יש פסוק בספר הושע, ברעתם ישמחו מלך. איך אפשר לשמח את בורא עולם? ברעה שעשית, אם תתקן אותה באותה רעה, אני אשמח. איך עושים את זה? איפה הדוגמאות? כתוב ככה. וזאת התרומה שתקחו מאיתם זהב וכסף ונחושת. דוגמה ראשונה. זהב, זה זכר לעגל. איך אתה רוצה לבנות מקדש? אתה כותב אותו ראשון, תכתוב, אני יודע מה, בדיל, עופרת וזהב אם לא יספיק לך. אבל אתה, זהב, הזהב, עכשיו עברו את הזהב, עכשיו עשו עגל, זה דבר שמזכיר לא טוב. מה אתה מכניס זה למקדש, למשכן שהוא מחפר על העגל? אומר בדיוק, זה העניין. תבוא פרה ותקנח את צועד בנה, יהיה בית מקדש או משכן, במשכן תהיה פרה אדומה, וצועד בנה, העגל שעשו מזהב, ירפאו את העניין הזה עם פרה אדומה שנמצאת במקדש שהוא עשו מזהב. אז ברעתם ישמחו מלך, בדבר הלא טוב שהם עשו, בזהב שהם עשו, ירפאו מלך. עושים את הדבר באותו זהב שעשו. זה דוגמה אחת. דוגמה שנייה כתוב, פרשות המועדות, אנחנו קוראים פרשות המועדות, לא כתוב שם, אין לו מועדה שמקרא יקודש, מתחילים מאיפה? שור או חסב או עז כי יוולד, מה זה שייך? מה זה שייך? קורבנות לפני המועדות. המועדות זה מועדות, אין לו מועדה שמקרא יקודש, מתחילים שבת וכו' וכו'. מה אתה מתחיל עם קורבנות? מה אתה מתחיל בשור? שור מזכיר את מה? את העגל. מה אתה מכניס? מה הנושא הזה קשור? אומרים, אם אתה לא מבין מה זה שור, מה הרעיון של ברעת המשחו מלך, אתה לא מבין את המועדות. אתה רוצה להבין את המועדות? להבין את הרעיון שתמון בחגים שעם ישראל קובע אותם? זה מה שהשם רוצה. השם רוצה שתבין שבהתחלה יש שור או חסב או איזה, זה זכר לעגל. ובזה אתה מביא קורבנות להשם במשכן או במקדש. בסוף זה סוכות. מה כתוב בסוכות? אתרוג. מה זה אתרוג? כתוב הדר, כתוב פרי עץ הדר, הדר. בכור שורו, הדר לא. בהתחלה אתה מביא שור בפרשת המועדות. בסוף אתה מביא משהו שהוא הדר, אתרוג. היות והאתרוג הוא זכר לחטא אדם הראשון. שאדם הראשון חטא באתרוג על פי אחת הדעות, אז האתרוג, האתרוג שהוא לא טוב, הוא בסוכות. השור שהוא לא טוב, מזכיר את העגל, זה בהתחלת המועדות. אז יוסף מזה יוסף, בגללו לדור מצרים, בגללו היה כל הסיפור הזה של מכינת יוסף. אז בכור שורו, הדר לא. ברעתם ישמחו מלך, גם בשור וגם במועדות, הרעה היא זאת שמחפרת, וזה שמחת השם. לכן החגים יש שמחה בחגים, למה? ברעתם ישמחו מלך. החגים יש מצווה לשמוח, וסוכות זה השיג של הזה. השיג זה אתרוג, אתרוג זה הצדיק. הדתיק ישמחו מלך. למה? כי אתרוג מזכיר את עוונו של האדם הראשון, ופה מחפרים על חטא האדם הראשון. זה הסיפור למה יש שור בהתחלה, אבל על זה כל דבר שאני אומר לכם פה זה נושא גדול בפני עצמו, רק בשביל לקשור את פרשת מרא, אז אני מקפץ מדבר לדבר. עכשיו, בראש שנה כתוב גם כן, ברעתם ישמחו מלך. איפה רואים את זה? לא, סייע, משה רבנו, חטא במה, מה הוא אמר? ומאז באתי אל פרעה לדבר בשמך, הרה לעם הזה, והצל לו יצא להם, איך אתה מדבר דבר כזה? כתוב מיד, והירה אל אברהם, יצחק ויעקב, וי על די עבדים לא משתכחין. אבותיך, אברהם, יצחק ויעקב, מה שעשו, לא עשיתי להם, הודו לי, לא כיתרו, לא דיברו, אתה בגלל שראית משהו, אתה לא מבין אותו, אתה לא מבין. ומאז באתי פה לדבר בשמך, חכה, אני אסביר לך מה אני עושה פה, מה אתה מקטר? אז זה לא טוב, זה לא טוב מה שעשת, החטא שלו היה במאז, מאז, ואז איך הוא מחפר על זה? אז יש משה בני ישראל, האז מול האז, הכל זה סמלי, רעיוני להבין את העניין של לחפר על מה שהוא עשה. ברעתם ישמחו מלך, יסוד, בדבר שבו קלקלת, אתה יכול גם לתקן, ברוך אתה אדוני אלוהים, יחוש שהכל ימדור. אמן. כך אומר הקדוש ברוך הוא במראה, זה היסוד במראה, זה היסוד בעבודת האדם את הקדוש ברוך הוא, כל ימות השנה בכל המצוות. אם אתה תבין, אגב, גם השולחן ערוך אומר את זה, וגם חפץ חיים אומר את זה, שאדם שעושה עבירה מסוימת, הוא צריך להגיע לאותו מקום שהוא עשה את העבירה, ולעבור אותה בשלום. אם אתה עובר אותה בשלום, ברעתם ישמחו מלך. תראה לי, הבורא אומר לאדם היהודי, תראה לי שאתה מסוגל להגיע לאותו מצב שהיית בזמן העבירה ולא לעבור עבירה. זה יסוד ביהדות, זה לא פשוט. רק אז אתה יודע שנגמלת. כמו שאמר רבי חנן מטרדיון, שהוא היה, לא היה ותרן בממונו, ורבי יוסף בן קיסמא שואל אותו, במה אתה רוצה להיכנס לעולם? הוא שאל אותו, מה אני לחיי העולם? איפה אני נמצא? באיזה מדרגה? הוא אומר לו, אתה עשת מעשה בחייך? הוא אומר, כן. אני, היה לי בעיה שאני הייתי לא ותרן בממוני. פעם התחלפה לי קופת צדקה עם קופת פורים, מעות פורים, והחלפתי והוצאתי ממוני, לא השלמתי מהקופה שלקחתי, השלמתי ממוני, אז הייתי ותרן בממוני, אז אם הייתי ותרן זה מידה טובה, אם הייתי ותרן, אז בזה בורא עולם מחפר עליי, כי אני הייתי קמצן, או במרכאות, לא קמצן, אבל לא ויתרתי, שלי זה שלי, לא מצד רעות, לא הייתי ותרן, ואת המידה הזאת שברתי אותה, כשאדם מגיע למידה הזאת ועובר אותה בשלום, זה ברעת המשמחו מלך, זה רעיון. עכשיו ככה, אמרנו שרשי אמר, שם שם לו חוק ומשפט, ארבע מצוות.
מה דחו לתת מצוות? יש לנו עוד 40 יום, 48 יום יש לנו מתן תורה. מה אתה נותן למה שם מצוות? הבנו, התחלת מתן תורה, אבל למה להתחיל מתן תורה? ולמה דווקא המצוות האלה דווקא? אז יש על זה, על זה תשובה ועל זה תשובה. אז ככה, כתוב ש, שענייני שבת נלמדים מהמשכן. אז אתה לא תרצה תלמד שבת, שבת עוד תלמד מהמשכן. פרה אדומה נלמד מהמשכן גם כן, רק במשכן יש פרה אדומה. אז מה אתה נותן להם עכשיו פרה אדומה? נגיע לזה. מה דחוף? ככה, מהר"ם שפירא מלובלין מסביר דבר יפה, הרב יהודה מאיר, כן? נפטר ב-1933, כן? הוא יצרן של הדף היומי. הוא זה שיזם את הדף היומי. מאז 1933, כן, הוא נפטר, אבל קצת לפני זה, הוא יזם את הרעיון של לשבת ללמוד דף אחד ביום, ומאז ועד היום זה תקף, ולא יודע כמה כבר סיימו מעשו בדף. לא הרב שפירא? מה הרב שפירא? כן, אמרתי שפירא. הרב שפירא מלובלין, כן. הוא אומר ככה, המלאכים טענו כשמשה בא לקחת את התורה, תנה אותך על השמיים. מה זאת אומרת, מה אתה לוקח את התורה? ההוד, התורה, מה אתה מולדת לארץ? אנחנו שכנים, אנחנו פה בשמיים, תן לנו, תנה אותך על השמיים. מה אתה מעביר את זה לאנשים זרים, לבני אדם? אנחנו פה, נמצאים פה. אמר רבי יהושע בן לוי, בשעה שעלה משה למרום, אמרו מלאכי השרת, ריבונו של עולם, מה לילוד אישה בינינו? אמר להם לקבל תורה בה. אמר לה, אמרו לו, חמדה גנוזה שגנוזה לך 974 דורות, קודם שנברא העולם, אתה מגיע לתנה לבשר ודם? מה אנוש כי תזכרנו? תנה אותך על השמיים. אם אתה מחפש למי לתת את התורה, תנה אותך על השמיים. אמר להם הקדוש ברוך הוא למשה, אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, חזר להם תשובה, תענה להם. אמר לפניו ריבונו של עולם, מפחד אני מהם שם יסרפוני בהבל שבפיהם. אמר לו, אחוז בכסה כבודי ועזר להם תשובה. אמר לפניו ריבונו של עולם, לא מגיע לכם תורה כי לא השתעבדתם במצרים ואין לכם קנאה ושנאה והכל. זה יפה. טענות משה, מה שייך לכם תורה? אתם מלאכים, לכם אין תורה שתרפא את העוונות שלכם, אין לכם עוונות. אתם נולדתם מלאכים ותעלמו מלאכים ואתם, אין לא שייך אצלכם ירידה בקדושה. אתם קדושים, הייתם ונהייתם ותהיו. מה שייך תורה? תורה בא לרפא את האדם, לתקן את האדם. לנו זה מתאים. המלאכים טוענים, המלאכים טוענים ואנחנו שכנים. אני נתנה אותך על השמיים, אנחנו בר מצרה. יש הלכה שאומרת, בר מצרה, אם אדם רוצה למכור את הבית שלו ויש לו שכן, נדמה לי שגם בחוק האזרחי, הוא צריך להודיע לו. לא יודע, תשמע, אני רוצה לקנות את הבית, אתה רוצה לקנות? אגב, אני כשמכרתי את הבית, הייתי צריך לפרסם בשלושה עיתונים גדולים שאני מוכר את הבית. לא לבוא להגיד להם, שלום שכנים, אני מוכר, לא צריך להגיד להם. תפרסם בשלושה עיתונים גדולים, קראו, לא קראו, זה בעיה שלהם. אבל צריך לפרסם, למה מכיוון שהם בר מצרה? הם קודמים לכל אדם. אתה שונא שלהם, או עשו חצרות, לא משנה. אתה צריך להודיע להם. אז היום יש פתרון, תודיע בשלושה עיתונים גדולים, וזה בסדר. המלאכים כבר יזמו את זה מזמן, אנחנו בר מצרה, שכנים, מה אתה מוריד את התורה לשם? לנו שאנחנו קודמים, אנחנו רוצים את התורה של בשבילנו. מצד שני, בורא אומר שמור רגע, רגע, אתם לא מבינים, אתם בר מצרה, אבל עם ישראל הם שותפים שלי. ושותף קודם לבר מצרה, אם אדם יש לו שותפות בעסק מסוים, הוא נותן למכור את העסק, הוא לא יכול להגיד את החטא שלי, אני מוכר לשכן פה ממול. אתה תבוא לי, אני שותף שלך, שותף קודם לשכן. אז איפה הבורא שיתף אותנו במתן תורה, שהתורה היא שותפים, אנחנו שותפים? כתוב ככה, כל המתפלל בערב שבת ואומר ויכולו, נעשה שותף, לקדוש ברוך הוא מעשה בראשית, לכן נתן להם מצוות שבת, כי בשבת אנחנו שותפים לקדוש ברוך הוא, אז שותפות. הלאה, מצווה שנייה שהוא נתן, מה זה? דינים, הלכות אמרנו, דינים הוא נתן להם. כל דיין שדן דין תורה לעמיתה נעשה שותף לקדוש ברוך הוא בעשה בראשית, הנה שותפות, אנחנו שותפים. הלאה, כיבוד אביהם אמרנו, יפה, כל הרחבי תביאים, בוא נעשה שותף לקדוש ברוך הוא בעשה בראשית, זה מסכת שבת דף קי"ט. כל הדברים האלה, המצוות האלה הם שותפות של אדם עם בורא עולם. לכן המלאכים טוענים אנחנו בר מצרה, משה רבינו אומר סליחה, אנחנו שותפים קודמים בר מצרה, לכן התורה תהיה אצלנו ולא אצלכם, אנחנו קודמים לכם. לכן בורא עולם נתן להם לפני מתן תורה ארבע מצוות, 40 יום לפני, לא סתם ארבע מצוות, נבחרו דווקא אלה, כי המצוות האלה הם שותפות במעשה בראשית. כבר נתן מצווה אחת גם קודם. איזה מצווה? קידוש החודש. נו, מה? החודש. נו. זה לפני ארבע. לא, לא. שם זה היה במצרים לצורך העניין של חודש ניסן. אחר כך משה יתקן את המצווה, משה יתקן את המצווה הזאת ויקבע אותה ככה בתרי מצוות. קודם היא ניתנה כמו ברית מילה. ברית מילה שאברהם אבינו עשה, המצווה היא לא משם. המצווה היא מזה שמשה רבינו אמר ביום השמיני ימול בשר עולתו. מה שאברהם עשה, זה מכל הכבוד, זה אברהם ויצחק. גם כאן, הקידוש החודש היה למצרים. אחר כך נכתוב שקידוש החודש זה מצווה שמשה רבינו תיקן אותה בתרי מצוות. גם כאן, המצוות שמשה התחיל לדבר
ושם שם לו חוק ומשפט. משם מתחיל משה רבינו להגיד, אני עכשיו מתקן לכם מצוות. ארבע מצוות שמשה תיקן, שיהיו מעמד הר סיני, אבל הוא קדים אותם כדי להיות שותפים במעשה בראשית, כדי שהמלאכים לא יתנגדו להוריד את התורה, זה ארבע מצוות האלה, שבכולם, מי שעושה אותם הוא שותף לקדוש ברוך הוא. אז זה למה המצוות האלה דווקא ניתנו, ולמה ניתנו לפני מתן תורה. בסדר? זה רעיון יפה שראיתי אותו, זה מהרם שפירא. יש ספר שנקרא מגלי עמוקות רבי נתן שפירא, גם כן שפירא, כן, אבל הוא היה לפני 350 שנה. ספר. מקרקוב, כן. זה מגלי עמוקות, הוא כותב ככה. כל הירידה למצרים, או כל המצוות האלה שניתנו, זה לא בגלל שותפות, זה בגלל סיבה אחרת. בגלל שהן קשורות ליוסף הצדיק. כל מכירת יוסף, כל הירידה למצרים הייתה בגלל יוסף. וכל היציאה ממצרים הייתה בגלל יוסף, כדי לחפר על מה שקרה ביוסף, ניתנו ארבע מצוות האלה. בואו נראה איך הם קשורות אחת לשנייה, זה מגלה עמוקות, זה דבר שלא רואים אותם כל יום. כתוב ככה, כשיוסף הולך ומגיע לשכם כמו שהשם, אחיך רואים בשכם, לך תראה את שלום אחיך ואת שלום הצאן וכו'. הוא בא, אומר לו, האיש נשאו מזה. הוא אומר, את החי אנחנו מבקש. הוא אומר, הכל טוב ויפה, הם נשאו מזה, הם לא פה, הם בדותן. נשאו מזה, אומרים חזל, נשאו מהשנים עשר. הם לא רוצים זה, זה זין ה' זה י' ב'. לא רוצים להיות שנים עשר, הם רוצים להיות רק עשרה אחים. בני רחל בצד, קישתה, חוצה. לא רוצים אחווה, לא רוצים. אז הם נשאו מזה. עזבו את השנים עשר ועזבו והלכו. אז ככה, אם ככה, בקריאת ים סוף, מה היה זה אלי בעל נהו? אמרו, עם ישראל, אנחנו מתקנים את מה שהיה עם האבות שלנו, זה אלי בעל נהו. 12 שבטים הצביעו לעבר בורא העולם ואמרו, זה אלי בעל נהו. 12 שבטים הסכימו שצריך להיות 12 ולא 10 שבטים. זה דבר אחד. אבל זה לא הכל. תראו, דבר יפה מאוד שראיתי. כתוב ככה, קיבלו מצוות שבת. מצוות שבת זה אחת המצוות שהם קיבלו במראה, נכון? שבת כתוב, שם שם לא חוק ומשפט. יוסף הוא נקרא, הכינוי שלו, הוא היה יוסף, הוא זה שהכין את עצמו לקראת שבת, הראשון שהכין, הכנה לשבת זה עוד עניין, יש את השבת ויש כל מי שמכין בערב שבת, מה יאכל בשבת, צריך להכין לשבת, אדם שרואה פרי טוב ביום שלישי, כן, בחנות ירקות או בשוק, יקנה יגיד זה לשבת, יראה בשר טוב ככה של כבש, כמו שתראה בצבע יפה, זה לשבת, אז זה הכנות לשבת, יוסף הכין לשבת, איפה רואים? כתוב, הוא טבוח, טבח, ואכן, כתוב, זה היה ערב שבת, יוסף הוא זה שהבין שבלי הכנה לשבת אין שבת. אז לכן מצוות שבת ניתנה להם לחפר על מה שעשו ליוסף, שהוא היה בבחינת הכנה לשבת. זה מצוות שבת. מצוות שנייה דינים. מה דינים? עבד עברי. הם מכרו את האח שלהם, כי תקנה עבד עברי. כי תקנה עבד עברי זה משפטים. מכרתם את האח שלכם, זה לא עושים, תקבלו עכשיו מצווה לחפר על מה שעשתם מכירת האח שלכם. פרה אדומה, אם לא הייתה מכירת יוסף, לא היה עגל. למה? סיפור, סיפור יפה. כתוב, כאשר יצאו בני ישראל ממצרים, כתוב במדרש בראשית רבה, כן, סוף וזאת הברכה פרשה י' א', כתוב, כאשר יצאו בני ישראל ממצרים, עסקו כל ישראל בכסף וזהב, כמו שכתוב, וגם את, אחר כך ניתו ברכוש גדול. כל הלילה הם חפשים שם, גם בקד חושך. אלה בחושך ואלה הולכים מוציאים מהארונות זהב, גביעים מהאוליפיאדות של המצרים, הכל. ממלאים את עצמם בכסף וזהב. הם עוסקים בכסף וזהב, משה מסבב את העיר, שלושה ימים ושלושה לילות, למצוא את ארונו של יוסף. אמרנו, כבר דיברנו פעם על יוסף, הוא היה, משה הוא היה תיקון הניקוי של לוי. למה? כי לוי, משה יצא מלוי, לוי מכר את יוסף, משה בשביל להיות מנהיג אתה צריך לנקות את מה שסבא רבא שלך עשה, מה שהוא עשה, איך הם נקים, כן? משה רבנו אומר, אחד מהדברים, אני אקח את ארונו של יוסף שהוא נמכר בגלל סבא שלי. אז לכן משה היה צמוד 40 שנה לארון, המנהיג הגדול צמוד לארון, או מישהו נשא אותו על כתפו, כי הגיבור גדול, או מישהו היה צמוד אליו, אבל לא זז מיד משה, כן? אגב, גם הים נס ונבקע בגלל יוסף, נגיע לזה. בכל אופן, אז שלושה ימים הוא מחפש את הארון של יוסף, זה חובתו. הוא פוגש אישה בשם סגולה. מי זאת? סרח. סרח בת אשר. סרח בת אשר. אמרנו, השם זה נקרא, בית כברות לא עלינו סגולה שם בירקון. זה סגיות, וסרח העריך הימים, חיה עד תקופת יואב בן צרויה, קראו למקום סגולה שאנשים לא יבואו לפה. זה סגולה לרחיות ימים. כל מיני סגולה, זה עוד שם שיש לסרח. אז פגעה בו סגולה, זאת אומרת, פגעה לתפילה. זה באמת הסיבה שקורא תמיד אני הבנתי, בני ברק זה בני ברק, מישהו בשם בני ברק, הוא נמצא שם באזור, הוא קרא מנהל את העניינים. אז כתוב, וראתה את משה עייף, היא כבר הייתה בת 200 ומשהו. משה ילד לידה, בן 80. כן, היא כבר בת 200 ומשהו. אמרה לו, מה, אדוני משה, למה אתה עייף? מה קרה, אתה מסתובב? היא כבר ידעה, רוח הקודש היה לה. אמר לה, ג' ימים וג' לא תני מסבב את העיר למצוא ארונו של יוסף, ואין אני מוצא אותו. אמרה לו, מה הבעיה? אתה רואה בים סוף פה, במקום הזה פה, בנחל, אני ראיתי, הייתי בת שבע, כשראיתי ששמו את ארונו של יוסף, פה זה היה. כן? בים סוף או ביור? ים סוף, ים סוף. ביור. זה לא אותו דבר. כן, בסדר, אוקיי, ים סוף. הלך משה ליאור ואמר, במים, זה הכוונה, במים.
הלך משה ליאור ואמר, אל תעכב את גאולתן של ישראל. אני לא מוצא אותך. היא אמרה לי פה, אתה לא עולה. אתה לא צף. איך אני אומר? אני לא צורי לה ולא עמודה. איך עושים את זה? כן? מה עשה? כתב על טס את שם המפורש, זרק למים, ומיד התחיל הרונו של יוסף לפעפע, ועלה מן התאומות כקנה אחד. אותה אישה הייתה, קראו לה סגולה. כתוב בחזר ביקוד שמעוני, באותה שעה עמד ליד משה ילד שקוראים לו מיכה. ילד קטן בשמונה. לאותו ילד, משה רבנו הציל אותו מהטיט, הרי כתוב שאבא שלו הספיק להביא מספיק תבן ולבנים, אז לקחו את הילד שלו, שמו אותו במקום הלבנה. מיכה היה בתוך הטיט, נתמחמך בטיט, מיכה נתמחמך בטיט, כמעט מת בטיט. משה רבנו, כשהוא יצא והיה בסבלותם, אז הוא ראה את הסבל, ראה ילד יהודי בזה, הוציא אותו. הוציא את מיכה, הוציא אותו משם, יפה. אז כשהוא הוציא אותו מהטיט, משה הציל אותו, ושלב אותו משם. עכשיו כתוב, משה רבנו שואל, למה אתה עושה ככה לילדי ישראל? למה אתה לא מציל את ידי ישראל? מילא, תגידו לי, ילדים בתוך הטיט. אמר לו, קוצים אני מחלה מן הכרם. אלה שבתוך הטיט, אם יישארו בחיים, אוי ואבוי מה שהם יעשו לנו. אז זאת אומרת, מה, מיכה, אל תוציא אותו, עזוב, הוא נזק. משה רבנו אמר, הוציא אותו. ומה קרה עם המיכה הזה, שהוא נתמחמח בטיט והוא עשר שוטה? כתוב, כתוב, באותו רגע הוא לקח אותו ילד, תטס, חביא אותו מתחת למעיל, שהוא מעיל גשם, שלא היה גשם כרבה, חביא אותו מתחת למעיל, וכשהארון ניסה להוציא עגל מתוך האש, זרקו שם זהב, לא יצא עגל, חיכו, לא יצא עגל. בא מיכה הקטנצ'יק הזה, זרק תטס לתוך התנור, ויצא עגל זהב. מה יצא? עגל בדמות שור. שור זה יוסף. עלי שור, עלי שור, לא שור, עלי שור, עלי שור, עלי שור. אז מי גרם לזה? מיכה גרם לזה. אז מה העניין? לכן כתוב שאלמלא מכירת יוסף לא היה עניין של העגל. בגלל מכירת יוסף משה מחפש את הארון, מוצא את הארון, מיכה לידו, לוקח את שמפור הזה, לוקח לזה ויוצא עגל. אז מכירת יוסף גרמה לזה שמה שהעגל יצא. לכן מה עושים? קיבלו מצוות פרה אדומה לחפר על מה שעשו לי יוסף שבגללו נמכרו וידעו מצרים. אלה שלוש המצוות שקשורות לעניין של מרב. עכשיו ככה, לגבי העניין הזה כתוב שאני אגיד משהו שהוא לכאורה נראה לו קשור, אבל אני אקשר אותו. כתוב ככה, שהם הלכו שלושה ימים במדבר ולא מצאו מים. שלושה ימים, מכאן תקנו חז"ל שלא יהיו שלושה ימים מישראל בלי תורה. למה? מים זה תורה ואין מים אלא תורה, ולכן שלושה ימים בלי תורה. לכן אנחנו קוראים, כך כתוב, אני אקרא לכם בגמרא מסכת בבא קמא, עמדו נביאים וזקנים שביניהם ותקנו להם שיהיו קוראים בתורה. בשבת ומפסיקים בראשון בשבת, יום ראשון אין קריאת התורה, וקוראים בשני בשבת, זה בסדר, ומפסיקים שלישי ורביעי, וביום השלישי שהוא יום חמישי בשבוע, קוראים עוד פעם בתורה, ומפסיקים ערב שבת כדי שלא ילינו שלושה ימים בלא תורה. זה המקור. המקור זה מרא, תזכרו, זה שמוצאים ספר תורה, המקור שלא יהיו שלושה ימים, משה תיקן להם לישראל, אף אחד אחר לא, שנאמר ואנחנו שלושת ימים ואין מה מן התורה. מה מונח כאן? כתוב בספר משכיל לשלמה, כתוב ככה ש המים במראה היו מרים, משה צועק לשם מראה לו עץ ומשליך אל המים. אז כתוב, אמרתי לכם שזה היה, זה מה שנקרא הרדופני, הרדופני. כתוב עוד דבר, בתרגום יונתן, תמן שביא לממרד, ממרד השם, הוא הכניס לתוך ה... אני עכשיו יוצא מהנושא של עץ, זה לא עץ, לפי תרגום יונתן זה משהו אחר, תכף נראה מה היה במראה, מה זה מתוקים, מה זה מרים, ומה הוא השליך לתוך, זה לא מר במר, תכף נראה מה זה, זה מר במר, אבל תראו מה זה. כתוב ככה בתרגום יונתן, משה רבנו כתב את שם המפורש על עץ, לא עץ מר, את שם המפורש כבר יודע מה זה עץ, הוא יודע מה זה לכתוב, גם הוא השליך אצל, בשביל ארונו של יוסף, אז הוא השליך את שם השם המפורש בתוך, בתוך היאור, כן? ו... כן? כן, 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 תכף נגיע לזה, לא, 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 נדבר עכשיו על המראה, על המראה. אז ככה, משה כתב את שם השם וזה רק למים. כתוב, נגיע לזה, אני כבר התבלבלתי פה משהו, אבל נגיע לזה. כתוב ככה, היה עוד מישהו שהשתמש במה שמשה רבנו עשה בזה, כתב את שם השם בתוך המים, והמים הומתקו, היה עוד מישהו, דוד המלך. כתוב על דוד שהוא רצה לבנות את בית המקדש, רק שלמה יבנה את בית המקדש, מכיוון שכתוב, ידך דמים מלאו, אתה לא יכול, רק הבן שלך שיצא מחלתך, הוא יבנה את בית המקדש. אמר דוד המלך, אוקיי, אני לא אבנה אותו, אבל את היסודות אתה רוצה להניח, שיטין של המקדש. אז כתוב שהוא חפר שיטין למקדש, ותראו מה שקרה. כתוב, בשעה שקרא דוד, כן, את השיטין, החלל שתחת למזבח, כך כתוב, עלה התהום וביקש לשטוף את העולם. אגב, התהום זה אותו מים שכתוב, שהשם הבדיל בין מים עליונים למים תחתונים. המים התחתונים זה מים שהם מששת ימי בראשית, הם נמצאים בתהום מתחת למעבה האדמה, אומרים שהגובה שלהם זה חצי קילומטר או 500 קילומטר, אני כבר לא זוכר, אבל
אבל זה עובי האדמה, צריך לדוג במדע מה זה, ושם נמצאים מאה תאום. המאה תאום האלה הם מחכים בכל רגע, מתי עם ישראל לא יעשו דבר השם, יצאו ויפריצו את העולם. עד אם יש צונמי זה זה, אם יש מבול זה זה. והיה עוד מצב שהם נתנו לפרוץ בזמן שדוד המלך עשה דבר שלא עושים. הלך וגילה את פי התאום. שם נמצאת אבן השתייה שהיא נמצאת על פי התאום, ואחר כך עברה לבית המקדש. אבל שם הוא רצה, הוא פתח אותה, ומאה תאום איימו לפרוץ ולשטוף את העולם. עכשיו ככה, כתוב, אמר דוד, היש מי שיודע אם מותר לכתוב את השם כדי שינוח על נקב התאום ולא ישטוף את העולם? מישהו מכיר בבית הדין הגדול, שאל דוד המלך, כן? אמר דוד, כל מי שיודע ואינו אומר יחנק בגרונו. תכף ראים מי נחנק בגרונו. מי שיודע ולא אומר לי, יחנק בגרונו. רבו היה אחיתופל של דוד המלך. כתוב, נסע אחיתופל קל ועומר בעצמו. עשה רגע חישוב, היה חכם גדול, יועץ שאין. כתוב, ודבר אחיתופל בעית היא כדבר אלוהים. העצה שלו הייתה כאילו שבורא לא אומר, חכם גדול גם היה גדול, בראש הסנהדרין, היה רבו של דוד המלך. אחיתופל נסע קל ועומר בעצמו ואמר, ומה לעשות שלום בין איש לאשתו? כתוב בסוטה, באישה סוטה, בשביל שיהיה שלום, מה עושים? זורקים את שם המפורט תוך המים, מוחקים את שם השם, ובודקים אם היא תורה או לא. למה? אם היא תורה, אז יהיה שלום בין איש לאשתו. אם לא, אז לא יהיה שלום, אבל לא צריך שיהיה איש ואישה שיחיו בצור לזה. אז כתוב שבודקים את זה, מוחקים את שם השם במים. אמרה תורה, מי שנכתב בקדושה עם החי על המים, זה על מעל איש ואשתו, זה שני בני אדם. לעשות שלום לכל העולם, שהתום לא יציף את העולם, בוודאי שאפשר למחוק את שם השם במים. אמרה, היא טובה, אין בעיה, מותר. כי אם לישלי ואשתו התורה אמרה, בורא לא אמר, תמחקו את שמי על המים, אז הציל עולם שלם, בוודאי שאין בעיה, תכתוב על חרס, זרוק למי התהום, ומי התהום ירגעו ויפלו. אז כתוב ככה, כתב את השם על החרס, וזרקו לתהום. ירד התהום 6,000 ומה, אז הוא את החישובים האלה, אנחנו לא מבינים בהם הרבה. כשראה דוד שירד הרבה, יותר מדי למטה, כי אם התהום יורד לעומק יותר משהו צריך להיות, העולם יתייבש. הוא צריך גובה מסוים כדי שיהיה לחלוחית בעולם, והירקות יצמחו והפירות. התהום הזה נותן לחלוחית לאדמה, לא מבין בזה הרבה, אבל כן, המדע מבין זה יותר ממני, אבל אם הוא יצא ששם המפורש, הוריד את התהום לעומק מסוכן מאוד שהעולם עלול להתייבש. אז כתוב, כל מה שהתהום גבוה מתלחלח יותר העולם, כך כתוב בילקוט. אמר 15, אמר שירה מעלות, מה זה מעלות? לעלות התהום, שירה מעלות. עשינה להרים, שמחתי ואומרים לי, 15 שירי המעלות אמר אותם, ועל כל מעלה ומעלה עלה התאום עוד 1,000 גרמי, זאת אומרת עוד 1,000 אמה, כן? ואלהו 5,000 אמה ועמידו ב-1,000 אמה. 1,000 אמה מרחק מפני הארץ לתאום. ואז זה בסדר, זה מה שהיה. אז ככה, שואלים שאלה, זה הסיפור. עכשיו שואל, נגיע לזה, כן. כתוב, כן. למה דוד המלך הסתפק אם לכתוב את שם השם, למה לא משה רבנו? הרי משה רבנו כתוב על פי המדרש שהוא כתב את שם השם, השליך למים והמים הומתקו, כן? בשביל להציל את עם ישראל. דוד המלך, אתה מכיר את הסיפור הזה, מה החדש לך? למה לא כתבת את שם השם? אתה מציל את כל העולם. אתה שואל את אחיתופל, מה אתה לא יכול ללמוד משה רבנו? מה העניין? למה הסתפקת? מה יש פה להסתפק? אומרים ככה, שדוד המלך למד, כתוב שאם אדם לא עומד מחברו, פרק אחד או הלכה אחת, או פסוק אחד, צריך לנהוג בו כבוד. אז איפה יודעים את זה מדוד המלך? דוד המלך למד מאחיתופל שני דברים בלבד. קראו רבו אלופו מיודעו, מה הם שני הדברים? דוד המלך למד דבר אחד שלא לומדים לבד, כתוב שהוא ראה את דוד המלך חושב ללמוד לבד. אמר לו, איך אתה לומד לבד? והרי כתוב, חרב אל הבדים ונועלו. בדים, לא נושבת ללמוד בד בבד, זאת אומרת, אדם לבד, אלא בד בבד צריך להיות, חרב אל הבדים ונועלו. מה אתה לומד לבד? צריך ללמוד בחברותה, כי לשבת יצרה, מה אתה לומד לבד? אסור ללמוד לבד, זה דבר אחד, למד ממנו, צריך ללמוד בחברותה. דבר שני, ראה אותו לא בקומה זקופה, אבל לא הולך אותו במקומה זקופה, רק כתוב, אל בית אלוהינו, נהלך ברגש. יראת כבוד, איך אותו לא בקומה זקופה, אין יש לנו שהוא לימד אותו. אומרים, רגע, עוד דבר הוא לימד אותו, הוא לימד אותו שכותבים את שם השם על חרס ובזה משתיקים את מי התהום, למה זה לא כתוב? פה יש משהו חידוש, הבנה אחרת, זה שאל אברך את הרב קנייבסקי. הוא אומר לו, רגע, למה כתוב שני דברים הוא למד מאחיתופל? שלושה דברים הוא למד. שני דברים שאמרנו, ולמד גם שכותבים את שם השם כדי להוריד מי התהום, שלושה דברים, שאלה יפה. כן, ענה לו הרב קנייבסקי דבר יפה, הוא אומר ככה, שני דברים זה כתיבת השם. כתיבת השם הוא לא למד מאחיתופל, הוא למד זה משה רבנו, הוא לא צריך את אחיתופל בשביל זה. למה? מכיוון שמה לומד אחיתופל את הנושא הזה של כתיבת שם השם מאיש הסוטה, נכון? משה רבנו עשה את זה גם כן כי הוא הפך את ה... הוא הוציא את עם ישראל מגדר איש הסוטה. מה היה? סיפור מדהים, ותבינו שהוא למד למעשה ממי, אלה שני הדברים שהוא למד ממנו, כן? את זה הוא לא למד, זה היה ברור. איש הסוטה והסיפור עם מרד זה אותו דבר. למה זה אותו דבר? תראו לפי הזוהר,
דבר יפה, כתוב שבשעה שיצאו ישראל ממצרים, היו המצרים מלעיזים עליהם, בניכם אינה שלכם, הילדים לא שלכם, הם ממזרים, למה? כן? אם באבותיהם שלטנו, אם באבות שלטנו, ועבדנו לעבודה קשה, בנשים לא שלטנו, מה אתם מדברים? כל ילד שיש פה זה שלנו, כן? הם היו בעבודה, לא היה לזמן, אנחנו טיפלנו בנשים, והילדים הם שלנו. עד שהקדוש ברוך הוא לא ויתר ואמר, לא יכול להיות שיעשו את בניי ממזרים, אני רוצה להוכיח לכולם שבניי הם טובים. ובני ישראל מגיעים למראה, והמים מרים, עם ישראל יש להם מרירות, לעד של הגויים, איך ממתיקים את עם ישראל שיוכלו לקבל תורה? כאילו ככה, עד דקוץ שבריחו, מה תלום להיה אתה? הגיע לאותו מקום של מראה, אומר, זה המקום לתאר את בניי, מהלעד של המצרים. כל העולם יודע שעם ישראל הם עם של ממזרים. איך יקבלו תורה? אני עכשיו צריך להמתיק אותם. אז אני עכשיו אבדוק אותם במאה מרים, כמו שאישה סוטה נבדקת במאה מרים. אני אבדוק במים שהם מרים, מרים הכוונה עם מים שבודקים, כן? ואז הוא צועק אל השם השם, מה הבעיה? כן? תכתוב את שם השם, כן? כמו שכותבים את שם השם באישה סוטה, תכתוב במים המרים את שם השם, ועם ישראל ישתו. מי שימוד, זאת אומרת שהוא היה, הוא ממזר. מי שלא, בסדר. וכולם יצאו שלמים, חוץ משלומית בדברי. היחידה שהיא לא הייתה והיא לא נבדקה, ידעו שהיא לא בסדר. ידעו שאותו גוי עשה את המעשה, ונולד מי המקלל, שהוא יופיע אחר כך בהמשך, פרשת ישלח לך. אז היא היחידה שלא נבדקה, אבל כל המסך נבדק. נשים נבדקו, לא רק נשים, גם גברים נבדוק עם ממזרים, ואז הם נבדקו והם בסדר, זה מראה. מראה זה הבדיקה שעם ישראל הם לא ממזרים, כמו שאישה נבדקת בסוטה, כך הם נבדקו בסוטה. ולכן הוא למד שני דברים מהחיתופל. מה אתה אומר שהוא למד מאישה סוטה ששמים את שם השם? מה פתאום? זה משה רבנו, זה אותו דבר. סוטה סוטה זה אותו דבר. אז כמו שדוד המלך ידע את זה ממשה רבנו, החיתופל לא חידש לו. אז למה שאלת? שאלתי מכיוון שאני לא רוצה להורות עליך בפני רבי. חיכיתי שהוא יגיד את זה. אבל אני יודע את זה בדיוק כמוהו. אז מאיפה לומדים את זה? משה רבנו. סוטה זה עוד דבר, משה רבנו הכיל עם הסוטה כבר, משה רבנו. אגב, הוא עשה עוד פעם בדיקה בעגל, השקע אותם מים כסוטות, וישק את מן המים, נגיע לזה עוד מעט. גם שם הוא עשה להם בדיקה של סוטה, בדיקה של סוטה זה לא פשוט, זה משהו מאוד רוחני, מאוד אלוקי, שאנחנו לא מבינים אותו, אבל זה בדיקה אלוקית, זה להמתיק מר במר, כן? אז זה והם תקעו המים, כן. השורש זה בגלל שהמצרים... איזו על מה איזו? הם היו מעצמה גדולת, אם האמריקאים יגידו משהו על עם ישראל היום, מי לא ישמע על האמריקאים? הם מעצמה. המצרים זה מעצמה, הם אמרו, אלה ממזרים, לא יכולים לקבל תורה, תורה היא קדושה, כל טוב. אז כדי להוציא תלעזה מהם, השם על כן שם לחוקו משפט, ולא למעשה שהגויים לא ילעיזו. מה משוויצים שכולם יצאו בסדר, חוד מלבד אישה אחת, הרי כל האלה שלא טועים כבר מתו מכת חושך. מי, מי? מעם ישראל. לא, השם האנסו אותה. מה אתה רוצה ממנה? לא. אתה אומר, איזה עם צדיק היה, לא מצאו רק אישה אחת עם בעיה. ממזרים, לא אמרתי רשעים, דתן באוויר היה רשע, מיכה היה רשע, ממזרים אמרתי. ממזרים זה משהו אחר. אולי ממזרים מתו גם בחושך. לא, ממזרים לא יבוא לו בקהל השם עד העולם, דמי לו, עד עשירי. ממזר זה משהו אחר. מי שלא מאמין בהשם, עושה נגד השם, זה פחות. מי שהוא ביסוד שלו, בשורש לא בנוי, לא יבוא עמוני ומואבי בקהל השם עד העולם, לא ממזר בקהל השם. זה משהו אחר, ממזרים זה הרבה יותר חמור. היו? אנשים לא רשעים, דתן באווירה, מיכה ועוד. מה רדכו אותם שם? רצו להרוג אותם? לא, לא, בורא עולם, רצה להוכיח לכל העולם, למצרים, לא, למצרים כבר לא, אבל לכל העולם, שהם לא ממזרים. לא הבנתי, לא הבנתי, מה? יש שם מישהו שהוא, מה קורה לו? אה, הגויים רצו את התורה לקבל, אמרו למה עם ישראל מקבל את התורה? עכשיו, עוד פעם, זה הכל רעיוני, אז אם מקבלים את התורה, זאת אומרת שהם קדושים, אם הם קדושים, הם לא קדושים, הם ממזרים כולם, המצרים זה לא הילדים שלהם, איך אתה נותן להם תורה? להוציא, שלא יהיה לעב על בניו, אז הוא עשה את הדבר הזה. כן, אז זה, השם נתן להם חותמת כשר, איך רואים את זה? איפה רואים שהחותמת כשר אחרי מראה הגיעה? כתוב שאיש ואישה זכו שכינה ביניהם, לא זכו אש אוכלתן. אישה א' שין ה', ה' יוצרת נשאר אש, נכון? איש א' שין י', היוד והה' הופכים את האיש ואישה לאיש ואישה, אם לא, יש אש אוכלת אותם, כתוב אש אוכלתן. אז היוד והה' איפה נמצאים בשמות של בני ישראל בפרשת פנחס, כתוב לקד משפחת הקהתי, לעמרה משפחת העמרמי, מה? הוסיף העמרמי במקום עמרם, ה' ויוד. נתן חותמת הקדוש ברוך הוא על כל משפחה ומשפחה את שמו, זה אומר שהם קשרים. חותם את הבדץ, הם קשרים י-K, בכל אחד מהם להגיד שהם קשרים, מאיפה יודעים את זה ממראה? אוקיי, אם ככה, תראו, כתוב ויבואו מראתה, ויבואו אלימה, ובאלים 12, אחרי מראה מה כתוב? אלימה, מה זה אלימה? זה אותיות אלוהים, נכון? הגיעו למה? מהמצב של ממזרים, הגיעו למצב של אלוהות. אלימה, אלימה, עכשיו מה היה שם? תראו מה זה אלוהות, היה שם 12 עינות מים ו-70 תמרים. 12 עינות מים זה כנגד שבטי ישראל, מים זה שבטיה, כן? מים זה תורה, ו-70 תמרים זה כנגד זקנים, 70 זקנים. זאת אומרת, המנהיגות של עם ישראל, כולל השבטים, כולם מושלמים. יפה.
בגביע של הקידוש אנחנו מעידים שהשם בראת העולם יש גביע, בגביע מה יש? ג' אבות, ג' גביע, ב' י' זה 12 השבטים, ועין זה 70, 70 זקנים של עם ישראל. אז כל שבת אתה מקדש בקור שמעיד שעם ישראל קשרים. האבות הביאו 12 השבטים, תורה מ-70 זקנים וכולם תורים זה הגביע. למה? גם יעקב אינו אמר את זה, היוד המלאכים של הקדוש ברוך הוא, כתוב שהוא ראה מחזה אלוהים, ראה את כיסא הכבוד, מסביב לכיסא הכבוד היו 12 מלאכים, בכל צד היו 3 מלאכים, ובורא עולם נמצא באמצע, ו70 מלאכים סובבים אותו, אמר יעקב אינו, גם אני אעשה את זה, יעקב אינו הוא רגל המרכבה, הוא אומר גם אני בארוני, כשתקבלו אותי, הוא סידר אותם, אמר כל 3 שבטים מבניי יהיו בצד אחד של הארון, שלו ואמר מיר, הוא בן שמעון לוי יהיו פה, 3-3, כן? ואני ירדתי עם 70 נפש למצרים, גם שם יש 70, גם שם יש 12, ולכן משה רבנו כמו כיסא הכבוד, עם ישראל באלימה התחברו לבורא עולם על ידי שיש שם 70 תמנים וכו' וכו'. זה הקצב והרצף של הטהרה אחרי מראה, אחרי הנושא של מראה. אני מסיים, כתוב למה הצדיק נמשל לתמר, 70 תמנים זה 70 זקנים, כתוב כי הצדיק מכונה תמר. למה? כתוב אצל, אצל דבורה, ודבורה אישה נביאה אשת לפידות, והיא יושבת תחת תומר דבורה. תומר זה סימן לצדיק, ולכן ההפטרה של השבת היא תהיה, אצל האשכנזים זה הפטרה של 52 פסוקים. צדיק תמר. למה? למה? כי ישבת תחת תומר, הם פה לומדים שצדיק הוא, שצדיק הוא תמר הוא, הוא ממשיל את הצדיק. ואצל האשכנזים קוראים את ההפטרה הכי ארוכה שיש בהיסטוריה של העם היהודי, זה השבת. שני פרקים, זה הסיפור של לפני והשירה. אנחנו קוראים לך את השירה, כי הג'חנו יישרף. הג'חנו לקובנה יישרף, אנחנו קוראים קצר, ואתה שר דבורה. הם ויבין, מלך חצור, וכל הסיפור. ולכן שם כתוב טוב, היא יושבת תחת תומר דבורה, לכן אני מסכים איתכם. כי משם הוכחה שהצדיק הוא תמר, רק מהפסוק הזה. לכן, אומרים, מסבירים בעלי תוספות, כי שם, שם במקום נקברה דבורה, מנקת ריבת, מה כתוב, ותקבר מתחת לאלון. אלון. התומר, התומר זה אלון שהוא היה תמיר, זה אלון, שם נקברה, הצדיקים נקראים תמרים, 70 תמרים, שבת שלום, שיהיה לכם שבת שירה וט"ו בשבט, שיהיה לכם שירה וט"ו בשבט בעזרת השם. אמן. יישר כוח.